עכשיו נדבר על איך לעצב ואיך לעדן את הקצה של האף ובשביל זה יש לנו פה דגם של החלק הסחוסי של האף, אוקיי? פה בעצם אנחנו... הורדנו את האור של האף, ואנחנו על הסכוסים שבונים את האף. איפה שאנחנו רואים, את החלק העליון בנוי על ידי שני סכוסים שנקראים הסכוסים העליונים הצדדיים של האף, Upper Lateral Cartilages, והחלק התחתון של האף, שהוא בנוי על ידי שני סכוסים ששמם הוא הסכוסים הצדדיים תחתונים של האף, או Lower Lateral Cartilages. עכשיו, אם יש לנו אף שהוא רחב, אוקיי? Okay, במקרה הזה הוא רחב בקצה שלו, הסחוסים בקצה, הסכוסים של הקצה של האף יהיו רחוקים אחד מהשני. ובגלל שהרבה אנשים רוצים קצה אף שהוא מעודן יותר, עדין, אסתטי יותר, אנחנו נצטרך להשיג את התוצאה הזאת על ידי הצמדה של שני הסכוסים הללו. אגב, המודל הזה פותח על ידי דוקטור רקטור מרין ממקסיקו סיטי, והוא משמש מנתחים פלסטים צעירים Uh, הוא משמש ל, להדרכה של מנתחים פלסטיים צעירים איך לעשות ניתוח אף. אז בואו נראה איך אנחנו בפועל משיגים הצמדה של שני הסכוסים הללו. אנחנו uh, <coughs> משתמשים בחוט ומחט, כן, כפי שאתם רואים. אנחנו מעבירים את החוט דרך סכוס אחד, כפי שאנחנו עושים פה, סכוס הצדדי תחתון של הצד השמאלי של, של האף. ומגיעים עם המחט לצד השני, לזכוס התחתון צדדי של הצד הימני. מעבירים את המחט דרכו וקושרים, קושרים את התפר הזה, כפי שאתם תראו עכשיו. עצם הסגירה של התפילה הזאת מצמידה את הסכוסים הללו, וההצמדה שלהם זה מה שישיג את העידון של הקצה, כי עכשיו אנחנו רואים שהשלד של האף שבנוי על ידי שני הסכוסים הללו הוא יותר צר, וחותכים את החוטים, כמובן שהחוט הזה הוא חוט שהוא נספג לתוך הגוף, הוא נשאר בתוך בתוך האף וכעבור כמה חודשים נעלם, אבל בינתיים שני הסכוסים כבר נצמדו אחד לשני ועל ידי את כל התהליך הצלקתי פשוט נהיו יחידה אחת. ככה מצמידים את הסכוסים הללו וככה משיגים עיצוב של קצה האף.